בבריאת העולם הזו של הדודאים את לא היית, שרון. לא. את שירי ערב שלוש השנים לא שרת מעולם. לא, אבל רקדנו אותם בטופים. זאת אומרת, מכירה, זה לא זר לך לגמרי. לא, בכלל לא. אני יכול לומר דבר אחד, אני אף פעם לא עושה את זה, אבל בכל זאת אני מרשה לעצמי. את, בכל היחצנות שמסביבך, משדרת המון פרובוקציה, המון גימיקים. ואני באתי הערב לפני התחלת התוכנית לשמוע אותך שרה כאן לבלנס, וגידי זמרת עם קול מדהים. אז למה צריכה את כל הגימיקים? קודם כל, מה רע בגימיקים? בין השאר צילום בעירום לצורך קליפ. זה לא... אוקיי, צילום בעירום. בין השאר להעיד על עצמך שה... השירה שלך זה כמו איזה אורגזמה. לא, לא אמרתי מעולם שהשירה שלי זה כמו אורגזמה, אמרתי שלעמוד על במה זה כמו אורגזמה. וכמובן שזה קיבל כותרות ענקיות בכל כתבה שרק... יש משהו על במה ובחיים שאני עושה בו תקעתם. זאת אומרת, להצטלם לקליפ כמו שאני הצטלמתי, אני לא רואה בזה שום פסול. אני לא חושבת שזה פרובוקטיבי, אני לא חושבת שזה זול, אני חושבת שזה יפה. וזהו, ויש את ההפרדה הזאת בין החיים לבין הבמה. בין החיים שלך לבין הבמה, כנראה שישנו מרחק מאוד גדול, כי את בסך הכל מקרינה הרבה צניעות, הרבה שמרנות, זה נכון? אני מקרינה צניעות ושמרנות. את הגזמתי, עכשיו נסחפתי, את אומרת. קצת נסחפת. לא, אני מקרינה כל מה שמישהו רוצה לראות, כל אחד שיראה אותי איך שהוא רוצה. אז אולי באמת נשמע אותך שרה. אוקיי. מה את השירי? אני רוצה להקדיש שיר לניר קלינגר. אני יכולה? שיהיה מה? Yeah.